סך הכל תלמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתוח שואל של המספר 14, אז שואלים אותנו איזה מהטענות הבאות משתמעת מן הפסקה. אז בעצם יש לנו את המוצרים הפרוביוטיים, בסדר, שזה נובע מהחיידקים הידידותיים שהם הכרחיים לתפקודם התקין של המעיים, אבל המדענים טוענים שלרוב בני אדם אין טעם לצרוך את המוצרים האלה. למה? כי רובם לא שורדים את הקיבה, וגם אם כן, המספר שלהם מאוד קטן לעומת המספר שיש במעי של אדם בריא, אבל מי שבעצם סובל ממחסור בחיידקים האלה, כן, זה יכול איכשהו להועיל. בואו נבדוק את התשובות. החיידקים של המוצרים הפרוביוטיים שורדים בקיבתם של אנשים הסובלים מחוסר בחיידקי מעי ידידותיים יותר מכפי שהם שורדים בקיבתם של אנשים בריאים. לא, זאת לא הסיבה, אומרים פשוט שקצת מגיע בסוף, אבל אלה שאין להם צריכים גם את הקצת הזה. מדענים מזהירים שלמי שאינו סובל מחוסר בחיידקי מעי ידידותיים, המוצרים הפרוביוטיים עלולים להזיק. לא, הם לא עלולים להזיק, הם לא יועילו. צריכת מוצרים פרוביוטיים יכולה להגדיל את מספר החיידקים הידידותיים במעיים. לגמרי, זה יכול לעשות את זה לדוגמה אצל אנשים שיש להם חוסר. זה, ולכן מומלץ להם לצרוך את זה. החיידקים הידידותיים מועילים פחות מכפי ששמה מרמז. זה לא שהם מועילים פחות. החיידקים הידידותיים הם מועילים, הם הכרחיים. פשוט המוצרים הפרוביוטיים, המספר של החיידקים שלהם הוא קטן והם פחות מועילים. אבל תשובה מספר 4 זה לא מה שנאמר. ולכן אנחנו מבינים שתשובה מספר 3 היא התשובה הנכונה. וזה הכל.